שנמשיך. זה משהו שאמרת. כן. היה כלום. שדברנו דרך השולחן, או היה 24. אוקיי. אם אני לא הייתה אומרת משהו, הייתי חושב שזה לא בבית. כאילו, אם הייתה אומרת לי משהו אחר, דבר בכל קצת. אם הייתה אומרת לי משהו אחר, ולא את הכלום, ולא את העץ, אז הייתי הולך לכיוון הזה. כאילו, אני לא יודע באמת אם... אם באמת היית מגיע לזה מעצמך. כן. יש רק בדרך אחת לבדוק את זה. מה שאמרתי לא בהתחלה, פשוט תשאל את עצמך האם זה נכון, זה הכל. שאלה מאוד בנאלית. להוכיח לעצמי זה נכון. תחפש עוד אפשרויות. כאילו זה הכל, זה הגיוני, זה מה שאתה אומר. תחפש, קודם כל אם זה הגיוני לך וזה מרגיש לך, סיימת לחפש, מה אכפתך? כי הוכחת את זה על ידי היגיון, שהעץ, נכון, הכיסא מורכב מעץ. זה על ידי היגיון. לא היגיון, זה ככה אתה חווה את זה. ראיתי זה לא הגיוני, ככה אתה חווה את זה אבל. אתה צריך ללכת לרדת בדרגות, עד שתחווה, שתבין שכמו שזה עשוי ממני. כל הדרגות האלה הם הגיוניות. שלי. תתבונן, ולדעי התבוננות, ולהם לא רק בהיגיון, זה גם בחוויה. ולדעי התבוננות. בסוף אתה צריך להרגיש טוב, תקשיב, גם אם זה שקר, כמו שאמרתי, אתה בסוף צריך להרגיש טוב. זה לא אמונה? אמונה, מה אכפתך? תקשיב, אתה בסוף צריך להרגיש טוב, נכון? נכון או לא? לא. אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אתה צריך לשאול, עכשיו, זה מספק אותך? אתה חווה ככה בשלמות? אם אתה מבין את זה ואתה חווה שלמות, אז בסדר, מה אכפת לך? זה לא משנה, אני יושב כאילו... מה אכפת לך? אני במקרה אומר לך, זה גם האמת. תבדוק, צולב את זה, תראה שזה האמת. יכולתי עכשיו לתת לך פה פילוסופיה שלמה של ימים על הזמן ועל המקום וסיפורים. זה אמת רק אם אתה באמת כאילו בשלמות עם זה, כי... אתה צריך עכשיו ללכת לגוגל, לכתוב ממה עשוי המקום, לקרוא את כל התיאוריות ולראות אם אני צודק או הם. זה הדרך לבדוק. אני אגיד שאתה צודק, זה היגיון. נכון, כי אתה אומר אולי בלי שכל הייתי מבין אחרת, עם שכל אחר הייתי מבין אחרת. נכון? כן, או שהייתי בנורווגיה, לא מישהו אחר, ואומר אמת אחרת. ואז הייתי מאמין בזה פשוט. מאוד פשוט. קח את כל האפשריות כתשובה לשאלה הזאת. ותתחיל לעבור אחת אחת. תבדוק איזה עוד תשובות יש. אני יכול לתת לך רעיונות לעוד תשובות. אתה רוצה עוד רעיונות? כי אלוהים לא יודע, כל מיני דברים כאלה של חרדים או... אז זה לא משנה, בסוף מגיעים לאותו דבר. מגיעים לאותו דבר. תבדוק, תבדוק. נגיד הם אומרים שהמקום והזמן עשויים למשהו אחר, ואלוהים ברא את העולם... מכלום. ואם משתתי אמין בזה לגמרי, אז... אבל לא, אבל זה לא נכון. כי להגיד שאלוהים ברא את העולם מכלום, זה לא נכון. כי אלוהים זה כלום. הוא לא ברא את העולם מכלום, הוא זה כלום. אז זהו, זה לא עניין של אמונה, אתה צריך להתבונן. פשוט שב עם עצמך, תנסה להבין. תשאל את עצמך מי אמר, מה אני אמרתי. שהמקום והזמן עשוי מכלום, נכון? אני אתן לך את כמה אפשרות נוספות. המקום לדוגמה, עשוי מהזמן. אפשרות נוספת, הזמן עשוי מהמקום. דוגמה, אין אפשרות, תלך כמה כיווני חשיבה. מי אמר, אולי הזמן עשוי מהמקום, אולי המקום עשוי מהזמן, אולי... תחשוב, צורב את זה. האם יכול להיות משהו בלי מקום ועם זמן? אם יכול להיות משהו בלי זמן ובלי מקום? אין השאלה הזאת, אני עונה עם היגיון. תנסה לחשוב, נגיד שלא לך היגיון, נגיד שלא לך היגיון אחרת. תקשיב, זה עוד יותר טוב. השאלה שלך היא עוד יותר טובה, כי אם אתה... תגיד, אתה שואל מי אמר שזה אובייקטיבי, נכון? התשובה היא פשוטה. קודם כל שתבין, קודם כל שתבין שמה שהבנת אותי, לא הבנת את זה בהיגיון. כי בהיגיון זה לא הגיוני שהזמן עשוי מכלום. כשהבנת אותי זה היה לא בהיגיון, לא בהיגיון הרגיל. אבל תתרכז משהו פשוט, אם אתה תחווה בתוכך שאלה, רגע, אבל כל מה שאני מבין זה בהיגיון, אולי זה לא נכון, אוקיי? זאת אומרת שאתה בעצם מתחבר לצד הלא הגיוני שבך. אולי זה לא, אולי יש איזה משהו לא הגיוני. אם אתה תתחבר לצד הלא הגיוני, אתה תראה שגם לא תהיה לך שום בעיה. הבעיות שלך, החיפוש כולו הוא רק בתוך ההיגיון. אם עכשיו היית מחובר לחוויית האין שכל, לא היה לך שום שאלה בך, לא היית מתחיל לחפש. היית מחפש משהו? אם עכשיו היית בתוך אין שכל, היית מחפש מה? אין שאלה, גם השאלה לא מתחילה בכלל. אפשר באמת להגיד שאין שכל, אפשר באמת לחוות את זה שאין שכל. אני אומר עוד פעם, אתה נותן לעצמך תשובה בשכל, בסדר?
שאם אתה תחקור, אתה תראה שהיא לא שכל קלאסי. כי להגיד שהכל עשוי מכלום, זה לא כל כך הגיוני, כן? כאילו, אבל זה כלום, איך עוד עשוי מזה משהו? זה איננו. אחד הדברים הכי בסיסיים שמלמדים אותך בפילוסופיה, זה מה שמה שאמרתי עכשיו, זה לא... אני מאמין לך, אני מאמין לך. אז אל תאמין, תבדוק. מכלום נהיה זה. לא נהיה. זה עשוי כרגע. מכלום. כן. אוקיי, מה עושה להגיד? אז כרגע אני... תקשיב, אתה מבין כרגע דבר בשכל. בצורה כלשהי זה שכל, בסדר? אתה חווה שאלה. אולי זה נכון רק בשכל, אבל אם לא הייתי בשכל, הייתי מביא משהו אחר, אוקיי? אז אני אומר לך שזה לא שאלה, כי בצד של האין שכל, גם אין שאלה ממה המקום והזמן עשויים. שם גם אין שאלה, אתה לא יכול לשאול שם שאלה. אם אתה לא במסגרת השכל, גם אין שם את השאלה בכלל. אז בצד של האין שכל, אין שום שאלה בשום נושא בעולם. ובצד של האין שכל, גם אתה פתרת את הנושא. אתה הבנת אותי? מה לא הבנת? מישהו הבין אותי? אתה לא מסביר איך אני יכול לבין תראו את זה אובייקטיבי ולא סובייקטיבי. אנחנו לא מנסים שתראו אובייקטיבי. מבחינתך אובייקטיבי פירושו עד הקצה האחרון שאתה יכול להבין. אני אסביר לך למה, כי מה יכול להיות ההפך? תקשיב, אני הבאתי לך תיאוריה, נכון? יכול להיות כל מיני דברים. תביא, איזה דברים? אני מאמינים בהם. איזה דברים, איזה. קסם שהוא הכל. כן, הוא בתוך מקום וזמן. תקשיב, מבחינת הקטות האלה, כן. יכול להיות שיש מישהו שמאמין ב-100% שזה. אז גם הוא מאושר. כי הוא מאמין... אז לא מתאים ממנו, אתה, הוא לא מאושר. זה לא הנושא עכשיו עם מאושר, הוא לא מאושר. אמונה זה לא אושר, אין אפשרות להיות מאושר באמונה. אין, זה שני הפכים. אם אתה מאמין, אתה לא יודע, אם אתה לא יודע, אתה לא מאושר. אתה לא מבין, אתה לא מבין, אתה לא חווה, אתה לא חווה, אתה לא מאושר. זה כי אתה הולך בדרך שלך. לא, בכל דרך. אבל מה זה משנה? הוא אומר תבדוק, נכון? מה זה משנה? רגע, רגע, אתה שואל, אולי יש עוד תיאוריות שהן נכונות. כן. הגענו כלום לזה היגיון. יפה, אתה לא צריך... בואו קח את הרגע הזה רגע, בואו נעצור לרגע, נשום. כשיוצאים לך מילים מהפה, תשאל את השאלה, מי כרגע מדבר? בואו נראה איך אחר עוד פעם. זה לא השאלה שלי. נגיד ברגע, מי אמר? זה לא השאלה שלי. לא, אני לא שם, אחי, אני רוצה להבין למה. הוא שואל את השאלה, מי אמר שזה אובייקטיבי? הוא אומר, נגיד שעכשיו אני יישב בשכל ואני באמת אגיע למסקנה שזה כלום, אבל מי אמר שזה האמת? שבחוץ, שיסתכל על נגיד, בכל אנחנו מאוד מטורפים, עושים משהו כלום, מה את בפוק? תקרא תורה, עזוב תזרום, כאילו... לא, אני אקרא תורה, אני לא מתווכח. אתה שואל שאלה פשוטה, מי אמר שזה אובייקטיבי? נכון. התשובה פשוטה. אני הבאתי תיאוריה, נכון? עכשיו. אם מה שאמרתי זה לא, יש את האפשרות, או שזה האמת האובייקטיבית או שלא, נכון? אם זה האמת אובייקטיבית, אין שאלה. עכשיו אתה אומר, אולי זה לא האמת האובייקטיבית. כשאנחנו אומרים, אולי זה לא האמת האובייקטיבית, פירושו, אולי מה שאמרתי לא נכון. אז מה שאני אומר, תביא תיאוריה שונה. תביא, תנסה, בוא נגיד תיקח את מה שאמרתי, תנסה להגיד, אולי אליעד לא צודק, אולי ההפך של מה שהוא אמר זה נכון. בוא נבדוק. ומה שאתה תגלה, אתה אומר, כן, רגע, אבל אז אני אגלה שאני יד צודק, אבל זה עדיין בשכל, נכון? נכון, זו השאלה שלך? אני אסביר את השאלה. אתה שואל שאלה בסיסית. אני אמרתי, בוא נלך איזה תהליך לוגי, נגיע למסקנה. אתה אומר, מי אמר שזה אובייקטיבי? אז אני אומר לך, תביא כל שיטה אחרת, כל תיאור אחרת, ונבדוק אם היא נכונה או לא, ואז תראה שאני צודק. אתה אומר, רגע, אבל עדיין זה בשכל. נכון, בדיוק, אתה תורא את הדרכים אני אתן לך את התשובה. אתה אומר, בסופו של התהליך זה בשכל. זה לא שעניין לך את חוויית המציאות. זה נשאר בשכל. אבל גם אם אתה קורא חיתו לתאות אחרות, זה לא משהו שאתה מצודק. כל שכולם תאים, גם אתה טועה, מה? נכון. שנייה, רגע, חכה. אבל בוא נניח, בוא נלך על הצד הכי טוב, שלקחנו את כל התאות בעולם, הפרחנו אותם, לקחנו את התאות השלים והוכחנו שהיא נכונה. נניח. הוא עדיין שואל מי אמר שזה אובייקטיבי. נכון, אולי בכל זאת החייזרים בירח יש להם חשיבה אחרת והם היו מוכיחים הפוך. אולי החייזרים שולטים בנו. נכון, נכון, נכון. אז התשובה פשוטה, אז התשובה פשוטה. אתה צודק במה שאמרת. זאת אומרת, אם אתה עדיין חושב שיש, אני אחדד לך יותר, אם אתה עדיין מבין שיש הסברים שונים מההסבר שלי, זה אומר שעוד לא הבנת את ההסבר שלי. עוד פעם, אם אתה אומר, אליעד הסביר ככה, אבל עדיין יש עוד הסברים, זה אומר שעוד לא הבנת את ההסבר שלי, כי מה אמרתי בקודם? מה זה אחדות? שאתה תבין למה כל ההסברים נכונים. אתה צריך להגיע למצב שכל ההסברים יהיו בעיניך נכונים. שאתה תבין שאין הבדל בין ההסברים. כאשר אתה תגיע למצב שבו אתה מבין שכל ההסברים הם אותו הסבר. איך אני אגיע למצב הזה? אם
הדרגות האלה? לא דרגות, לא. אתה חשבת, אני רוצה לעשות את הלפני ואחרי, אתה חשבת שבאמצעות השכל נוכיח שכולם טועים ואני צודק. ואז אני אומר לך שזה לא נכון. כי אז עוד לא הגעת לאחדות. כי אז אמרת, הם טועים וליד צודק. ואז זה לא אובייקטיבי עדיין, זה לא מוחלט. כי אולי בכל זאת בשכל אחר היינו מגלים שמישהו אחר צודק, או שגם אני טועה. אז אני מסביר לך. אני קודם כל רוצה לשנות ההבנה שלך, לפני למה מישהו אחר. קודם כל תבין. מבחינתי אתה צריך להגיע למצב בסוף, שכל האפשרויות יהיו נכונות. שהדתיים שומרים אלוהים ברע, תגיד, וואלה, זה באמת ההסביר. זה בדיוק מה שאליעד אמר. וכשאני אומר משהו, תגיד, כן, זה בדיוק מה שהדתיים אמרו. והוא אומר, כאילו, שכל ההסברים, שאתה תבין שהם בכלל הסבר אחד. זה לא מסובך כל כך. קודם כל הבנת, עכשיו, קודם כל תבין, אם אתה תגיע למצב שלא תצליח לחשוב על הסבר נוסף, לא שאתה תחשוב שההסבר שלי נכון ושאר ההסברים לא נכונים. אתה תגיע למצב שלא תוכל לחשוב על הסבר אחר, כי כל ההסברים הם בכלל אותו דבר. אז זה אובייקטיבי, כי אין אפשרות נוספת. ואם יש אפשרות נוספת, אז זה עוד יותר הכל אחד. לא משנה, אבל בכל מקרה, הסורה היא פשוטה. קח את כל התיאוריות, תחקור אותן, קח את התיאוריה שלי. תציב מולה 10 תיאוריות, ותחקור מה נכון, בסוף תגלה שכולם אמרו את אותו דבר. למה אני אשאל את זה? כי רק אני אלך בדרגות האלה. מה תגלה? שכולם אמרו את אותו דבר. לא, בכל דרך שתרצה תחקור אתה תגלה. תלך בדרך הפוכה, תגיד מה אליעד אמר? שכל דבר זה אנחנו הולכים, מורידים את הלבוש והולכים למהות? נגיד לא, אין מהות. מי אמר שיש מהות? אולי אין מהות. אולי בכלל הלבוש הוא המהות. תנסה להפוך את זה מכל הצדדים. תנסה לעשות הפוך. מה אני אמרתי? כך נגיד את הכיסא ותלך לעץ. תגיד לא, אולי העץ עשוי מכיסא בכלל. נסה ללכת הפוך, לא משנה, תלך הפוך. תגיד אולי בכלל יש עץ ויש כיסא וזה שתי ישויות נפרדות. אולי זה לא אחד עשוי מהשני, אולי שתי נפרדות. תסובב את זה איך שאתה רוצה, לא משנה, יש מלא דרכים לסובב. אני נתן לך את הדרך קיצור. אני אומר לך זה מה שתגלה בסוף. יש שם מה, תבדוק, מי אמר, אולי הזמן הוא קיים בפני עצמו, ואין הזמן קיים בפני עצמו, הם לא קשורים אחד לשני. תבדוק את זה. אולי בכלל המקום עשוי ממשהו אחד והזמן עשוי ממשהו אחר, אבל זה בכלל לא אותה אישות. אני אומר שהגענו לזמן המקום, נכון? דרך הרוצה, אני, נכון? כן. יכול להיות שאני בכלל להגיע לזמן ממקום, ממקום אחר. אתה תגיע מכל דרך, כל דבר שתחקור, אתה בסוף תגיע לשם. על ידי מה? אם אתה תשאל את עצמך כל דבר, מה הסיבה, למה, מי אמר שזה נכון, אתה בסוף תגיע לאותה נקודה. על ידי השכל, על ידי ההיגיון, על ידי הסובייקטיביות. נכון. אז אבל בסוף אתה תבין שאין שאלה. למה? איזה שאלה נשארה לך? אתה בסוף... מי אמר זה אובייקטיבי? כשאתה אומר מי אמר זה אובייקטיבי, אתה שואל מי אמר שזה נכון. אולי משהו אחר נכון. אבל אנחנו רוצים להביא אותך לחוויה של אחדות. אותך. כדי שאתה תגיע לחוויה של אחדות, אתה צריך בסוף חוויה של אחדות. אתה. אוקיי, אני אומר לך שאם אתה תחקור את הכל, אתה תבין שזה אחד ואז תחווה שזה אחד. ואתה שואל, אבל אולי יש משהו נוסף שאני לא יכול להבין אותו, ואז אני אגיד אולי זה לא אובייקטיבי. אתה אומר, הוא שואל שאלה כזאת, גם אם אני אחקור הכל ואני אבין שהכל אחד, הכל, לקחתי את כל ההפכים, הבנתי שהם אחד. אולי אף על פי כן, יהיה לי בראש מחשבה, אבל אולי שכל אחר גדול יותר שבו יש תפיסה אחרת. ואז אני עדיין לא אובייקטיבי. בסדר? אני אומר לך שאם אתה תחשוב את זה, אתה עוד יותר תחווה את האחדות. כי אתה תתחבר לעוד יותר שכל של האין הגדרה. אתה עוד יותר תחווה אחדות. אתה, אני אסביר לך מה אני אחדד לך. אתה שואל, אתה אומר משהו פשוט. הגדרה היא לא יכולה להיות אובייקטיבית. ואני אומר לך, אם הבנת את המציאות בצורה מוגדרת, זה לא האמת האובייקטיבית. כי עדיין יש עוד פירושים אפשריים. בסופו של תהליך אתה תחווה אין הגדרה. בסופו של תהליך אתה תיקח את כל התיאוריות ותחווה שהם אחד. מה זאת אומרת תחווה שהם אחד? תחווה דבר אחר בכלל, שכל התיאוריות הם ביטויים של אותו דבר. ואז אתה תשאל, ואולי יש דבר אחר? זה בדיוק מה שאתה תחווה, אתה תחווה את האין הגדרה. אתה מבין אותי? אתה תחווה את אותו אין שכל שאתה אומר אולי הוא האובייקטיבי. תתבונן.
מה...